ישנם שני תעניות שמתחילות מהלילה כבר. יום הכיפורים ותשעה באב. אבל שאר התעניות, עשרה בטבת, צום גדליה, י"ז בתמוז, וכן תעניות שאדם מקבל על עצמו, אדם שמקבל על עצמו תענית, יום אחד, שלושה ימים, ארבעים יום, כל התעניות האלה מתחילים מהבוקר. ואם אדם נשאר ער כל הלילה, יכול לאכול כל הלילה עד עמוד השחר. עד עמוד השחר הוא יכול לאכול. אחרי עמוד השחר צריך להימנע מאכילה, כי זה כבר מתחיל יום. ואם זה מתחיל יום, אז מאז מתחיל הצום. אז אם אדם נשאר ער כל הלילה, יכול לאכול ולשתות. אבל אם אדם הלך וישן, הלך וישן, ב-11-12 בלילה הלך לישון, וקם לפנות בוקר, לפני עלות השחר, האם הוא יכול לאכול ולשתות, או שמאחר שהוא הלך לישון, אז גמרנו. מתחיל מעכשיו בעצם התענית, אפילו שהוא לפני עמוד השחר, אבל מאחר שהוא ישן, כבר השיח דעתו מאכילה ושתייה, וכבר הוא בתענית, אז אפילו אם יקום באמצע הלילה לפני עמוד השחר, אסור לו לאכול. אז באמת אומר השולחן ערוך, שמי שהלך לישון בלילה, והוא קיבל על עצמו תענית להתענות למחר, וקם באמצע הלילה אפילו שהוא לפני עמוד השחר, אסור לו לאכול ולשתות. אבל, אומר השולחן ערוך, אם הוא יתנה, עשה תנאי, לפני שהוא הולך לישון, הוא עשה תנאי שאני לא מקבל על עצמי את התענית רק בעלות השחר. ואם אני אקום באמצע הלילה, אני אוכל לאכול ולשתות לפני עמוד השחר. אומר השולחן ערוך, התנאי מועיל. ודעת השולחן ערוך שצריך תנאי גם על אכילה וגם על שתייה. אבל הרמ"א כותב שעל שתייה לא צריך תנאי. כי סתם בן אדם לא מסיח דעתו משתייה באמצע הלילה. הרבה אנשים באמצע הלילה קמים ושותים, כי הם צמאים באמצע הלילה. לאכול באמצע הלילה אנשים לא אוכלים, לא רגילים לקום באמצע הלילה לאכול. אז לכן ברגע שאדם ישן, הוא מסיח דעתו מאכילה. אז צריך על זה תנאי. אבל שתייה, אדם לא מסיח דעתו משתייה, ולכן יכול לשתות גם אם הוא לא עשה תנאי. אבל לפי השולחן ערוך צריך תנאי גם על אכילה וגם על שתייה. לכן אותם הספרדים שנוהגים כפי שיטת השולחן ערוך צריכים לעשות תנאי לפני השינה גם על אכילה וגם על שתייה, שאם הם יקומו לפנות בוקר יוכלו לאכול ולשתות לפני עמוד השחר. הארי ז"ל והבן איש חי נוקט כמותו נוקטים שנכון שעל פי הפשט מותר לעשות תנאי על אכילה ושתייה, אבל על פי הקבלה לא לעשות תנאי על אכילה. כלומר שלא עוזר תנאי על אכילה, ואפילו אם אדם קם לפנות בוקר, אחרי שישן שנת קבע, אסור לו לאכול, צריך להימנע מהאכילה. אומר אור לציון שראוי להחמיר על פי הקבלה, שבאמת לא לאכול אחרי שנת קבע, אפילו באמצע הלילה, מאכלים, רק לחולה וחלש, מי שחולה או חלש וקשה לו לעשות את התענית, אם הוא לא יאכל משהו לפנות בוקר, אז מועיל לו התנאי ויכול לסמוך על פי הפשט ולאכול. לכן אלה שתופסים 40 יום תעניות, אז קשה לעצום 40 יום, יום אחרי יום. אז אם רוצים לסמוך על פי הפשט, על פי השולחן ערוך, אז יכולים לעשות תנאי לפני שהם הולכים לישון, שהם יקומו לפנות בוקר ויוכלו לאכול ולשתות לפני עמוד השחר. התנאי הזה שאדם עושה אותו, אם זה בתענית ציבור, י"ז בתמוז, צום גדליה, עשרה בטבת, צריך להתנות בפה, צריך להוציא בפה את התנאי, לא מועיל במחשבה, לחשוב מחשבה שאני בעזרת השם יקום באמצע הלילה ויאכל, אלא צריך להתנות בפה שאני מתכוון לא להתחיל את הצום מתחילת השינה, אלא מעמוד השחר, ועד אז אני יכול לאכול, אז צריך לומר בפה.
אבל אם זה תענית שאדם קיבל אותה על עצמו, אדם קיבל על עצמו 40 יום, קיבל על עצמו תענית שני וחמישי ושני, תעניות פרטיות שאדם קיבל אותם על עצמו בנדר. תענית כזאת מועיל גם מחשבה. גם תנאי במחשבה מועיל. אם אדם חושב מחשבתו שאני לא מתכוון בשינה להתחיל את הצום, אלא גם באמצע הלילה אני אוכל לקום ולאכול, מעיל מחשבה. אומר האור לציון, מה קורה אדם שבירך ברכות קריאת שמע, ברכות המפיל, והוא נוהג לברך בשם ומלכות. הוא מברך בשם ומלכות ברכת המפיל, והוא קיבל על עצמו תענית, או שיש תענית ציבור למחרת. עכשיו הוא שכח לעשות תנאי, והוא עכשיו אחרי קריאת שמע, אחרי ברכות קריאת שמע, רוצה להתנות. אז אם זה תענית יחיד, מספיק מחשבה, אז אין בעיה, יכול לחשוב אחרי הקריאת שמע, אני מחר חושב לקום לפנות בוקר ולאכול. אבל אם זה תענית ציבור, ששם צריך תנאי בפה, ואסור לדבר אחרי ברכות קריאת שמע, אדם שבירך ברכת המפעיל, אסור לו לדבר אחרי כן, אז איך הוא יתנה בפיו? אומר האור לציון, שאם הוא יכול להתנות בפה שלו, יכול להקל במקרה הזה, אפילו שהוא כבר בירך ברכות קריאת שמע, יכול להקל ולומר את התנאי, ולא חושבים פה להפסק בברכת המפיל לשינה, כיוון שיש בזה צורך. אז מאחר שהדיבור הזה הוא לצורך התענית של מחרת, אז מותר לו להפסיק אחרי ברכות קריאת שמע, ברכת המפיל, ולומר בפה, אני מתנה שאני לא מתכוון להתחיל את הצום מעכשיו, אלא אקום לפנות בוקר ואני אוכל, כדי שיהיה לי כוח להתענות. התנאי הזה שעושים כדי שאדם יוכל לקום באמצע הלילה ולאכול, התנאי הזה צריך להתנות אותו כל פעם מחדש. אדם לא יכול להגיד, אני מתנה מהיום ועד עולם, כל פעם שאני מתענה, כל צום שאני אתענה, בין ציבור בין יחיד, אני עושה תנאי מעכשיו שאני יכול לאכול לפנות בוקר. לא עושה תנאי אחד. אלא כל תענית ותענית צריך בלילה לפני שהוא הולך לישון להתנות בפיו שהוא עומד מחר לאכול לפנות בוקר, אם זה תענית ציבור, ואם זה תענית יחיד שהוא קיבל עצמו שיחשוב מחשבתו, אני מחר מתכוון לקום לפנות בוקר ולאכול. אבל כל זה לאכול עד עלות השחר, אבל אחרי עלות השחר צריך להיזהר. למה? כי מעלות השחר זה כבר ספק יום. אז מאחר שמתחיל להיות ספק יום, אז לכן כבר מתחילה תענית. לגבי עלות השחר, יש לנו כמה זמנים. יש לפי הגאון מבינה, זה שעה וחצי לפני הנץ. ויש שיטות אחרות, שזה 72 דקות, שעה ורבע לפני הנץ בערך. אז לפי איזה עלות השחר אנחנו צריכים ללכת לפני הנץ? אז הוא אומר, האור לציון, שראוי להחמיר עלות השחר של הגר"א, שעה וחצי לפני הנץ. ללכת לפי עלות השחר של הגר"א זה שעה וחצי לפני הנץ, ולא לפי ה-72 דקות. הוא אומר שמי שרוצה להתחסד, אז יש שיטת הגר"ז. שיטת הגר"ז שעלות השחר זה שעתיים לפני הנץ החמה. אז מי שרוצה להתחסד עם קונו, אז ששעתיים לפני הנץ החמה כבר ינקוט שזה כבר עלות השחר, וכבר מאז יפסיק לאכול. לכן אלה שרוצים בתעניות ציבור או בתעניות יחיד להתענות, אז יכולים להתנות ולאכול אם הם צריכים לפני עלות השחר, רק לגבי זמן עלות השחר כדאי לפחות את הגר"א להחמיר שזה שעה וחצי לפני הנץ, אז אם רואים את הנץ בשעה מסוימת, שעה וחצי לפני כן, להפסיק לאכול. מי שרוצה להתחסד יותר, השעתיים לפני הזמן של הנץ. הרב פעלים, הרב הבן איש חי ברב פעלים, מסתפק באדם שבטעות קם ושכח שהוא מתחיל צום, ועבר כבר עלות השחר, והוא אכל ושתה. אחרי עלות השחר, שתה אחרי עלות השחר. אבל זה היה לפני הנץ החמה, לפני הנץ. הוא רגיל לקום לפני הנץ ולשתות משהו.
אבל הוא שכח שזה אצלו יום של תענית, והוא שתה אחרי עלות השחר לפני היצע חמה. האם הוא איבד את התענית, ואז אין טעם שיתענה היום, כי הוא כבר אכל, שתה בתוך התענית, אז אין לו מה לטענות הלאה, או מאחר שזה עדיין לא נצח חמה, אז זה עדיין רק אחרי עלות השחר, זה לא נצח חמה, אז זה עדיין לא יום, באופן ודאי, אז הוא לא איבד את הצום. אומר הרב פעלים שבדיעבד, אם קרה לאדם שהוא אכל ושתה אחרי עלות השחר, לפני נצח חמה, ימשיך להתענות. למה? כיוון שהתענית מעיקר הדין מתחילה מנצח חמה. מעלות השחר זה חומרה. אז מאחר זה חומרה מעלות השחר, אז במידה שהוא כבר טעה ואכל, הוא לא איבד את התענית ויכול להתענות כרגיל, כיוון שהוא לא אכל אחרי הנצח חמה. אם הוא אכל אחרי הנצח חמה בטעות, אז ודאי שהוא איבד את התענית. אבל אם הוא אכל לפני הנצח חמה, בין עלות השחר לנצח חמה, אומר הרב פעלים שעולה לו התענית. הוא מביא לזה ראיה. יש מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, בערב פסח, ממתי מתחיל איסור מלאכה. היה מקומות שהיו עושים את עצמם במלאכה בערב פסח. ממתי מתחיל האיסור מלאכה? האם מהלילה או מהיום? בית הלל אומרים, זה מתחיל מהיום. בבית שמאי אומרים, זה מתחיל מהלילה. כתוב במשנה, מה זה לפי בית הלל, שזה מתחיל מהיום? מה זה מהיום? מנצח חמה. אז אומר רבנו עובדיה בר תנורא, כמו בתענית. אומר בן איש חי, רואים פה, שמתי מתחיל היום? בנצח חמה. מזה שהרעב רבנו עובדיה בר תנורא אומר, שאיסור מלאכה מתחיל מנצח חמה, כמו תענית. סימה שגם תענית זה מתחיל בנצח חמה ולא בעלות השחר, וכל מה שמחמירים לעשות מעלות השחר זה חומרה, אבל זה לא מעיקר הדין. לכן אם אדם קם וטעה ואכל ושתה לפני הנצח חמה אחרי עלות השחר, עליו שאמרו שצריכים להימנע מלאכול מעלות השחר, הוא יכול להמשיך ולהתענות. לכן צריך אדם שיעשה תזכורת. אם אדם יודע שהוא קיבל על עצמו תעניות, שיעשה לו איזה תזכורת, איזה פתק, איזה כל מיני סימנים שיכול להזכיר לעצמו, שיזכור שהוא בתענית, ואחרי עלות השחר לא לאכול, אלא לפני עלות השחר. וכמו שאמרנו, אבל גם לא נשכח לעשות תנאי, ולעשות התנאי עוד לפני קריאת שמע, ועדיף בדיבור, עליו שמועיל במחשבה בתענית יחיד, אבל בתענית ציבור לא מועיל, אז שיעשה תנאי מפורש שהוא לא מתחיל את התענית מהשינה, אלא מעלות השחר, ואם הוא יקום באמצע הלילה, הוא יכול להמשיך לאכול. וזו עצה טובה לאותם אנשים שמתענים 40 יום, וקשה להם לטענות יום-יום מתחילת הלילה, מתחילת השינה, אז הם יכולים להתנות לפני השינה, שהם עומדים לקום לפנות בוקר, ולשתות או לטעום משהו כדי שייתן להם קצת כוח להתענות את כל התענית. אז לסיכום הדברים, התענית מתחילה מעלות השחר, ואם אדם לא ישן כל הלילה אין שום בעיה, יכול להמשיך לאכול ולשתות עד עלות השחר. אם הוא הולך לישון, השינה יעשה הדעת מאכילה ושתייה. אז כדי שיהיה מותר לו לאכול ולשתות, צריך לעשות תנאי. לפי השולחן ערוך מועיל תנאי גם על אכילה, גם על שתייה. הבן איש חי, על פי הסוד, על פי הארי, הוא אומר זה מועיל על שתייה, אבל על אכילה לא כדאי לאכול לפני עלות השחר. אבל חלוש וחולה מותר להם לאכול לפני עלות השחר. את התנאי צריכים להגיד בפה, ואם זה תענית שאדם קיבל על עצמו, מועיל גם במחשבה. ואם אדם כבר קרא קריאת שמע ובירך ברכות קריאת שמע, אומר האור לציון שיכול להתנות בפה עליו שהוא כבר בירך ברכות קריאת שמע, ולא צריך לחשוש להפסק בין הברכה לשינה. את התנאי הזה צריכים לעשות כל פעם מחדש, כל צום וצום שאדם עומד לפניו, שיעשה תנאי בתחילת הלילה, שכוונתו להתעורר לפנות בוקר, ולאכול ולשתות
או רק לשתות, אם הוא נוהג על פי הסוד. אם אדם רוצה להחמיר מעלות השחר של הגרה ראוי, ומי שרוצה להתחסד יותר, אז לפי השולחן ערוך הרב, שזה שעתיים לפני הנץ, אז שם שלושה זמנים של עלות השחר, או 72 דקות לפני הנץ, או 90 דקות לפני הנץ, או שעתיים. הרבה האור לציון אומר, ראוי להחמיר כמו הגרה, ומי שרוצה להתחסד, אז כמו הגרז. אם אדם בטעות אכל אחרי עלות השחר, שאתה אחרי עלות השחר, אבל זה לפני הנץ החמה, דעת בן איש חי שהצום עלה לו, ויכול להמשיך לטענות, וזה לא נקרא שהוא אכל ביום, כי היום מתחיל מנץ החמה, ורק מעלות השחר אנחנו מחמירים זה יום, אבל העלות השחר העיקרי זה מנץ החמה, לכן אם אדם טעה ואכל לפני הנץ, לא איבד את התענית, אבל אם הוא אכל ושתה אחרי הנץ, שמה הוא איבד את התענית. אם אדם בטעות בירך בתוך התענית, ברכה על משקה, על אוכל, ונזכר שהוא בתענית, האם ישתה, יאכל, וכדי שלא יהיה ברכה לבטלה, או שלא יאכל ולא ישתה, וכדי שהברכה לא תהיה לבטלה, יאמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז בזה נחלקו האחרונים. הרב החידה אומר שיתאם קצת, שיתאם קצת כדי שהברכה לא תהיה לבטלה. אבל יש פוסקים שאומרים שלא, שלא יתאם כלום, אלא שיאמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. האור לציון אומר שראוי לנהוג כמו הפוסקים שאומרים שלא לאכול אפילו מעט, אלא נכון שהוא בירך בטעות על מאכל, שלא יאכל ממנו כלום, אלא שיאמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וימשיך לצום כרגיל.